אתם יודעים, אני הייתי בתור ילד, לקחו אותנו לירושלים, אני אפילו לא זוכר איפה זה בדיוק, אבל נכנסנו לתוך איזה מבוך, והמבוך הזה כולו מראות, כולו מראות, וגם הוא חשוך, ויש אור ממש קטן, קטן, קטן מאוד, ואתה הולך שם בפנים, והמראה מטעה אותך שיש פה שמאלה, אתה בא לקחת שמאלה, בום, חוותה במראה. אתה בא לקחת פה ימינה, בום, חוותה, ככה כל הדרך. אבל ראיתי דבר פלא. אנשים קיבלו מתנות כמו שצריך. ממש פיצוצים בפנים, זה קיבל מפה. אף אחד לא בכה, כולם צחקו. למה? אדם הולך ברחוב, מישהו עושה לו רק ככה. שם הרחם ויציל מההמשך. למה? למה מתוק? פה פיצוצים ואתה עוד צוחק. ברחוב מישהו בטעות עשה לך משהו? התשובה היא פשוטה. שמה, באותו מבוך, לפני שאתה נכנס, אתה יודע שזה המשחק. אם זה המשחק, מה יש לי ללחץ? זה כללי המשחק. ברחוב בא מישהו ופוגע בי, זה כבר מחוץ לכללי המשחק. פה אני אראה לו בדיוק מי השחקן הראשי. נכון רבותיי? גדולי העולם ידעו, יש ניסיונות ויש קשיים, אבל זה כללי המשחק. זה כללי העולם, בשביל זה באנו. אם אנחנו נתגבר, אם אנחנו נתמודד, אנחנו בעזרת השם נראה איך שהניסיונות נעלמים.